אישה אחת שאלה את בעלה, תגיד לי, מה היית לוקח לאי בודד? מה הייתי לוקח תמונה שלך? אמרת לו, די, להתגעגע? אמר לה, לא, כדי לדעת למה כדאי לי להישאר שם. תקשיב, הדיבור שלך פוגע, הוא מעליב. גם הדיבור שלך, אני מדבר בכללה. אני שואל אתכם שאלה, מה היה עץ הדעת, אתם יודעים? עץ הדעת, אחד העצים המפורסמים בהיסטוריה. מה הוא היה? מה אתם אומרים? היי, גדולי הרב, תפוח, נראה לי תפוח. שלושה תפוחים שינו את העולם, אמרו לי, פנגר. של עץ הדעת, של ניוטון ושל אפל, של סטיב ג'ובס. מה היה עץ הדעת, אתם יודעים? אומרת הגמרא, שלוש אפשרויות. האחת זה גפן, השני תאנה, והאפשרות השלישית זה היה חיטה. למה אי אפשר להגיד לי מה זה היה? תגיד לי מה זה היה! מה גפן, תאנה, תגיד לי מה זה היה! למה אלוקים לא גילה לנו? עץ הכי מפורסם, למה לא גילה לנו? אומרים חזר, תקשיבו טוב. כי אם היינו יודעים מה זה עץ הדעת, כביכול הוא היה נעלב. מה הכוונה? אם הייתה הולכת עם הבן שלה, ואם הייתה אומרת לו, נגיד זה היה אקליפטוס, אוקיי, זה לא הוא, אבל נגיד זה היה אקליפטוס. אם הייתה עוברת עם הילד, והילד שואל אותה, אמא, תגיד לי, מה זה העץ הזה? אמא שלומת, שם ירחם, זה עץ הדעת, אל תיגע בו, זה עץ הדעת. עץ הדעת ייפגע, נראה לכם. עץ הדעת ייפגע, מה אכפת לו? גם בסרטים שיש מישהו בבד גאי, מישהו רע, הוא גם סלב. אז עץ הדעת, בסדר? לא. אלוקים רוצה ללמד אותנו, אל תפגע במישהו, בעץ אסור לך לפגוע. אז בבן אדם, אז כל אחד מאיתנו צריך להיזהר, מה אתה אומר, איך אתה אומר, מה את אומרת, איך את אומרת. אל תגיד לי הרב, תחרקתי, אפשר לחשוב, מה עושה מזה עניין? הנפגע עושה מזה עניין, אז זה דבר חשוב. חיים ומוות ביד הלשון. בוא נזהר, בהצלחה.